יש סאונד ויש תמונה, זאת אומרת שאפשר להכריז ולהגיד שהתחילה עוד תוכנית של המרפסת. תודה, חברות וחברים, כאן בדף הפייסבוק שלי בשידור חי. חברים, המרפסת, עורך נדב פרישמן, ההפקה בידיים של Keep It Live. זה שלוש מילים, Keep It Live. עופר רבינו, המפיק הראשי, הוא נמצא כאן מולי. הכפיים פה זה פשוט טרפת. וטל גרודר הוא הבמה, הוא מביא לשידור. ערב טוב לך, ערב טוב לכלב טורו. וערב טוב לשני האורחים שלי, תגידו ערב טוב לעדי שילון וניר פרידמן. יס. שהגיעו ערב למרפסת, מה שלומכם, מה קורה? אנחנו מאוד שמחים שהשלישי לא הגיע. למה, כי יש יותר מקום? יש לנו מלא מקום. וואו, אז הזווית הזאת שלא תקרה שוב. טרפת. בבקשה. תשמעי, יש פה קודם כל מצלמת רשת, אם בא לכם להגיד משהו ככה לעם, אז ייקח אתכם. יש פה מצלמה וכזה, ובוא נגיד לחיים וערב טוב ותודה שבאתם. תודה שהזמנת אותנו. תודה שהסכמתם לבוא בחינם. נכון. בחינם, נראה לך. איתך לא? לא. אני באופן כללי עושה כל מה שאני עושה בחינם. זה חשוב. אני מאמינה, כל מה שאני עושה. אוקיי, התחלנו טוב. 12,000 שקלים. וואו. ובירה. ובירה, כן. 12,000 שקלים זה תקציב של כל החמש שנות שיהיו לנו, לדעתי. נורא יפה איך שהצבת פה. את אומרת את זה באמת או כזה תוכנית? לא, אני... נחמד לך? כן, כן, נעים לי פה. כזה קורסי, אני גם מרגישה כאילו שאנחנו מאוד קרובים, נראה לי. חבל שזה לא את ואני. אנחנו גם יכולים, יש לנו פשוט כל הכל... יש פה אותיות בינינו. יש בינינו אותיות. אבל רק א', ב', ג' וד'. אה, באמת? אין אותיות אחרות. לי חסר איזה פכפוך של מים. אתה רוצה? יש לנו פה את העץ שלנו. יפה. איך העץ? זה יופי, זה אתה שתלת. אני משקה. אתה משקה את העץ? אני משקה וכותף את הפירות. איזה פרייר. למה? שאתה משקה עץ של העירייה. זה של הבניין, זה לא של העירייה, סליחה. מישהו שתל את זה? שיחה מרתקת על העץ של החלון. לא, יום אחד נולד לו פה עץ. אוקיי. מישהו שתל, ומאז אנחנו חיים פה עם העץ. נגיד לכם בבית, רק שתפו את התוכנית הזאת. למה? למה? אנחנו מעוניינים שהשטויות הללו יגיעו לעוד אנשים, אז שתפו את התוכנית, מעבר לזה... אבל מה מיוחד בה, בתוכנית ש... אתה עוד לא יודע, אתם עוד לא יודעים מה מצפה לכם. המסתורים פה הוא משהו מאוד מרשים. הצער הולך להשתלט עליכם, על עצם הגיעכם לפה, ואנחנו גם מחלקים מכרטיסים זוגיים למרתון סטנדאפ בקומדי בר, לחלק גדול מהמשתפים. למה אנחנו לא קיבלנו? במינימום שיכולת להציע לי את זה. אתם קיבלתם בירה בחינם. אנחנו יכולים באמת גם ללכת כאילו לראות. סטנדאפ? כן, שותף את התוכנית. שיתפנו. אתה לא יודע איך לפתוח את האייפון. אתה יודע, הוא לא יודע, כאילו... אין לי סיסמה. הוא ניסה להתקשר ואומר, רגע, אין לי קו, למה אין לי קו? פאנצ'ים בינוניים, תמיד עובד. נגיד רק... ערב טוב, רק נגיד לאייל גביסון שכותב גם ביום יום. מה? לא יודעים על מה הוא הגיב. מה גם ביום יום? זאת הבחורה הראשונה שאומרת לו את זה, אני בוכה מתרגשות, כותב אריה קוברט. כמה זמן לוקח עדי שלא נתאפר, הוא כותב ערב טוב ושחר שתיל גם. מה זה אומר? צופה דוק ונאמן, עוד מימי עונה הראשונה, הוא חושב שמותר לו. איזה עונה הראשונה? של מה? זו כבר עונה שנייה, גברת. איזה עונה שנייה? זו עונת האולסטארס. עונת האולסטארס. אני ראיתי את כל העונות שלך. מה היה בעונה הראשונה? תוכנית שש. הקטע עם הליצן. הקטע עם הליצן זה נכון. איך דווקא הוא ידע הקטע עם הליצן? זה מדהים. תגידו, שאלה, מה מצב הרעב שלכם בין 1 ל-9? אני חייב כאילו לאכול. כן? לא אכלתם בבית. 36 בערך. כן? תמיד גם, אבל גם אם אני באמת באותו רגע ממש פיזית אוכלת, אני עדיין ממש ממש רעבה. זה משרת את הפורמט שאתם רעבים, כי אנחנו נזמין עכשיו פיצה. באמת? תרפת. אתה רואה, גם בירה וגם פיצה. אבל זה לא בריא פיצה. היא גם לא תגיע בזמן. אז מה בא לך להזמין? מה בא לך לאכול? מה היית עכשיו הכי רוצה לאכול עלינו? באמת, תיזהר. מה זה היה? זה פיצה דונטלו, שנותנים את החסות ואנחנו נתקשר אליהם. בוא, בוא. במקרה, הצג ככה, יופיעו לכם פה מילים על הצג. עדי. כן. תנהלי את השיחה עם הפיצה, תזמין לנו פיצה, ותשרבבי את המילים שיש על הצג בתוך השיחה. לא יצא לי, זה משחקים. בצורה, אגבי, זה כזה כיף, זה כזה כיף כזה. אוקיי. פיצה דונטלו איתנו? פיצה דונטלו? פיצה, מכירים את פיצה דונטלו? לא. אנחנו עכשיו נכיר, כזה לא רעיון טוב. כותבים לי פה, נזמין סושי. אז זה כן עובד, משהו פה עובד. אז בוא נזמין מהם סושי. באמת? יש להם? בוא ננסה להזמין פיצה דונטלו סושי. יאללה, תגידי לה. תגידי לה, שלושה רולים, תקשיבי. שלום. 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 אני רוצה בבקשה להזמין... כן, מה אתה רוצה? שלושה רולים של סושי. לא, זה פיצה. פיצה, סליחה. אני מדברת עם מוטי? נדברת עם טל. אוקיי, היי טל. אז אנחנו רוצים, תגידו מה אתם רוצים, אין סושי אצלם. זיתים. אנחנו רוצים פיצה אחת, ענקית. אוקיי. ענקית. מה אתם אוכלים? פאנצ'ים בינוניים. אנחנו נצפה בחוכלת. זה תוכנית קשרה כאילו? אנחנו רוצים פיצה ענקית עם אקסטרה גבינה, עם טרד וברוקולי. אוקיי.
ברבע, ברבע מהמנה. ברבע מהמנה? כאילו ברבע מכל המגש. אוקיי. לא, חצי. חצי? כן. כאילו תרד? אתה לא רוצה תרד? תחליט. יש בכלל תרד? יש תרד? די. אני רק עושה עניין. די, זה לא יפה שאתם צוחקים. אני עושה עניין. אני עושה עניין. אני רגע... אצל פופאי בפיצה. תגיד, יש לך איזה, יש לך... אתה מכיר את ג'ייסון דנינו הולט? מה? אם בא לך יש הרבה במילה. אוקיי, לא חשוב. גם אני לא. מה שבא לך. אוקיי. פפרוני. מזמינים פה פפרה. פפרוני? אוקיי, פפרוני. אין לנו כאלה מקשרים. מקשרים. אמרתי לך שהם מקשרים. אז מה כן יש? מה אתה היית אוכל? אנחנו לא רוצים להצבן... יש לך פיצה... נגיד. יש לך פיצה... פיצה הוואי עם אננס? מה, מה, מה? אני לא שומע... שמת לב שאני מרימה את השיער כמו כלב כדי לשמוע. גבינה כחולה. גבינה כחולה. לא יכולנו לגור ביחד בחיים, מזל שלא יהיו באותה עונה. חצי עגבניות? אוקיי, חצי עגבניות. זה לא לכתוב עם גבינה כחולה. חצי גבינה כחולה, הגבינה כחולה נגיד, מה היית שם אותה? עם התרד. עם התרד. יש תרד? לא, אין תרד. אין תרד. יש לך פה פרושים? יש לי קרציות. שתיים, פה, כזו. אוקיי, אז אנחנו רוצים ככה, חצי עגבניות עם בצל. וזיתים ירוקים. וזיתים ירוקים. וחצי... חצי גבינה כחולה, וככה אולי איזה משהו חריף שנצטרך לקרוא לך באש. יאללה. אנשבי. אמינות. ומשהו חריף. כתובת. מה הכתובת פה? יהודה מכבי, יהודה מכבי 5. אנחנו אחרי זה נתקן את זה. יהודה מכבי 5? כן, כן. יהודה מכבי 5, דירה 10. איזה קומה זה? מה שבא לך. שלישית. עד הסוף, עד הגג. תגיד, מה הטלפון שלך? מה שבא לך. אוקיי, 0545. 666. זה הקו להטרדות מיניות? 666. אמיתי. אמיתי. פשוט איזה... זה מספר של מפורסמים מאוד, שאנשים מאוד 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 מפורסמים. יושבים פה שני מפורסמים, טירוף. מאוד, מאוד. אוקיי, כמה זמן ייקח את זה להגיע, כי אנחנו רעבים מאוד, והתוכנית נגמרת. תצרף כאילו סיגריה לזה. יואו, איזה פעם זה? אתה בניים, אתה חי בניים, אז אתה יכול בדרך לעצור להביא לי סיגריות? את רוצה לראות שהוא יביא, אבל? יש אפשרות כזאת? מלך, יאללה, סיגריה. איזה יופי, טוב, אז גם סיגריות. לא בשבילי, כאילו, כן? אין בעיה, זה לא בריא, אבל אין בעיה. אני יודע, בגלל זה זה לא בשבילי. לעומת זאת פיצה. כן. זה ממש. הפיצה זה פשוט בריא. נכון. מה? הוא ממש זורם, הבחור הזה. טל, אתה... נראה לי תודה, נראה לי תודה. נעמת לי מאוד. תודה רבה. נתראה. ביי, היה תענוג, וואו. שילמת לו? לא, אתה כן שילמת לעומת זאת. חלילה, אנחנו לא משאירים לאיש. הוא היה כל כך סבלני. גם באמת הגיע פיצה? את ממש רעבה. תמיד. כן, תגיע פיצה, ויותר מזה, אני אגלה לכם שבסוף התוכנית, השליח ייכנס לפה לתוכנית, והוא יעשה פה פינה, ממש בתוכנית. פינת בישול? פינת פנטומימה. והוא יהיה ממש מפורסם. הוא כבר לא יכול ללכת ברחוב, כבר מציעים לו שחטות כשהוא עובר ברחוב. כן. פינת בישול. מה, סתם ככה? אמרת פינת בישול, מצלמים אותנו, אז נעשה ככה לסטילס. אוקיי, אמרת פינת בישול, וזה זורק אותי לתוכנית שהייתה לך. אולי אני אפזר את השיער שלי, זה עונים לי פה פשוט, תכף תראי. עם מי אתה? אוקיי. כן, תכף תראי. אבל לא לחצת על כלום. אבל לא, זה עם רואה, ואז היא שולחת. למה הרגשת צורך לעשות ככה? קרן בתת כותבת, ארז התגעגעתי, טוב לראות לך. טוב, תשאירו אותי לבד עם עצמה מספר אחת. עם בתת. תמיד נחמד. אמרת פינת בישול, זה מחזיר אותי לתוכנית שלך, שכבר לא קיימת. שכבר לא קיימת, אבל היא תשודר לנצח. היא לנצח תשודר, ונמשיך ליהנות מהחבטות שרועי ברנתן. נכון, זה מאוד מצחיק. בכלל רועי ברנתן, אם הגעתי לתוכנית שלו, תמיד רציתי. איש כל כך מצחיק. ולמה רק טלמן? אז עכשיו גם אני. וואו, יש לך עוד הרבה בשביל להגיע להיות טלמן. נכון. כן, עוד הרבה שעות. אבל אני עובדת ממש קשה בזה. ודאי, תגיד, זה לאט לאט, אולי בתוכנית החדשה שלך שיש לך. יש לך תוכנית חדשה. אבל אנחנו עוד לא התחלנו לצלם. עוד לא התחלנו לצלם, אני לא יודעת איפה זה משודר ומי יקנה את זה ומי יראה את זה. עכשיו נשאר אותי איזה ערוץ זה? זה 13. זה 13, יפה. ודאי, אז מה, אולי אני גם אתחוף את המרפסת לשם? עוזבים לך שם דברים, יש לך שם... פרומטר. פרומטר, זה יפה, אנחנו בניינטיז.
שקורה. מה את אומרת? אולי גם המרפסת. ארז, גם אני התגעגעתי, כותב אלי קוברט. מה קורה? דברו גם לאורחים, יש לכם שאלות לאורחים. מה התגעגעת אלינו? אז תוכנית חדשה, גם על אוכל. גם על אוכל. זה נורא מוזר שכל התוכניות שלך הולכות לכיוון של אוכל. זה באמת מוזר, אתה קורא לי שמנה? לא אמרתי שמנה, זה הטרדה. עכשיו זה יהיה הטרדה. זה כבר חשבתי כי זה הטרדה, ואסור לי לגעת וזה. כרגע אני מטריד מינית? אני בכלל, אני חושבת שכאילו צריך לשים את הגבול בין הטרדות מיניות לבין זה שגברים יפסיקו לנהל איתנו איזשהו סוג של תקשורת. אז בוא נחליט, מה אתה אומר בתור אחד שאני מטריד מינית? אז זה היה ברור שזה יגיע אליי השאלה. כן. כאילו לא משנה מה תענה לשאלה הזאת, אתה לא תצא טוב. אתה מבין? בוא נתחיל בזה. בוא נתחיל. אין שום תשובה שאני יכול להגיד עכשיו שאני אצא בטוב. בוא ננסה. בוא נעשה סימולציה, אתה רואה את עדי ברחוב ובחורה יפה. בוא אני אעביר לך את השאלה. אתה מפיל את זה עליי, את ההטרדה. כאילו לא, בוא תענה. אני הולך ברחוב עכשיו, בוא תעזרו לנו גם אתם, האם זה נחשב הטרדה מינית או לא נחשב הטרדה מינית. כבר אתה נופל, למה? אתה עושה מזה צחוק. נכון. חלילה, אני רואה בחורה יפה ברחוב. כבר נפלת. במקרה אני מצביע עליה עכשיו, כי היא עורכת היחידה פה. כבר הטרדתי? כן. את מי? כרגע אותך, שמעתי שאת יפה. כן? אני אמרתי לכם. זה נושא מאוד מאוד בעייתי. גם אם אתה אומר אין תגובה, אתה אכלת אותה. הנה, כותבים נירו יחתיך, מעיין רם. לא, זה אמיתי, כי נירו יחתיך. איזה חמודה. ואת כתבת עכשיו? לא, זה מעיין רם, ערב טוב למעיין. יש לך גב נורא יפה, מעיין רם. מעיין זה גם שם של גבר, אנחנו מקווים שהוא מדבר בנקרה. לא, יש לך גב עם ביקיני. זו הטרדה מינית עכשיו שהיא כותבת לך של החתיך? אני לא יכול, אני אומר לך, כאילו, שוב, אני מחזיר את השאלה אליך. התשובה צריכה להיות מה שהיא אומרת. לא, אם אתה אומר אין תגובה, זה גם לא טוב, אחי. נכון. פשוט איכשהו אנרגטית להחזיר את השאלה אליו. בלי שום, כאילו... האיש מבריק. האיש מבריק, לא פחות. לא, כי חשבתי, כי זה היה ברור לי שנדבר על זה, כן? כן? אני לא חשבתי שנדבר על זה. בואו לא נדבר על זה. מי שרוצה שיתריד, מי שרוצה שתותרד, דברים שמחים. כן, בואו נדבר על... המעיל של סבא שלי, על השלום. לא, אתה גם הולכת תוכנית חדשה עכשיו, סליחה שאני אומר את זה. כן, גם לי הולכת להיות תוכנית. בפרטנר טיווי, בפרטנר טיווי. וואו, אתה מהדור הבא. שלא רוצים אותנו. אתה הולך, הם לא רוצים את המרפסת, הם רוצים סרטונים קצרים. הם רוצים לא מספיק טובים. נכון, פרטנר טיווי. תשתפרו קצת. נגיד ערב טוב גם לשנים של נילו זון, היא אומרת שכולנו יפים. הנשיקות הולכות אליי. ארז נשיקות. הנשיקות הולכות אליי. ארז פסיק. יואו, אני חייבת שהבן זוג שלי התחיל לצפות, זה לא יפה שאף אחד במשפחה שלי לא צופה ולא מגיע. אולי הוא שוחט כבש כרגע או משהו? נכון, ככה זה אצלנו, זה מה שעושה אצלנו. רק זה מה שעושה. בזמן שאני לא שם, הוא מכין קפה שחור. כן. זה יפה שלהם. את עדיין מקבלת תגובות של אנשים טיפשים עדיין? כן, אנשים טיפשים הם לא מתים, הם חיים חיים ארוכים. ולא נמאס להם. הם גם מתרבים. הם לא מבינים. יש גם ילדים, יש גם דורות באים. כן. מה עושים עם כל האנשים הטיפשים האלה שכאילו בזים לה ונכנסים בה? זה דווקא מאוד צבעוני. למה שכולם יהיו חכמים ועמוקים? אני ממש מתחננת מול הקבוצה של המשפחה שלי. ממש מתחננת, והם לא, תראה, פליז תראו ותגידו, כאילו, את רוצה להרשים את אבא שלך בריבוע הזה? לא, אבא שלי לא בקבוצה של המשפחה, זה קבוצה אחרת, זה קבוצה של אמא שלי, אחותי ויוסף. אה, זה מחולק, יש שתי קבוצות שם, שתי... לא רציתי להיכנס פה לאיפה שם רוצה להיכנס. מילה על התוכנית החדשה שלך, זה אתה שר שירים מצחיקים. מילה אחת או שאתה רוצה לדבר עליה? תרחיב בשש מילים. בשש מילים? זה בעצם, זה נקרא אמת אומנותית. אוקיי. זה סוג של פרודיה על אומנים. עמוקים שכותבים ומחפשים את המצוות השראה, כן. ובסוף יוצא להם משהו אחר לגמרי, אני לא רוצה להרוס הכל שתוכלו לראות זה נשמע מצחיק. כבר צולם? כן, לא, זה התחיל כאילו, זה רק מתחיל. מי כתב את זה? בחיתולים. אני לא יודע, החבר'ה ממש לא מוכשרים ולא מצחיקים. לא, יש פה, אבל אתה כתבת? לא, אתה כתבת. אני כתבתי, אבל לא חשוב, אבל תמלוגים, מה אכפת לנו? כן, זה יצא ממש מצחיק, לא כי אני כתבתי, אלא כי אתה ביצעת את זה ממש מצחיק, ראיתי את הווידאו, איך יצא? אחי, זה כמו, אתה יודע. זה קצת מביך. בוא למיטה שלי. זהו, בדיוק, כאילו. אני חייבת להגיד רגע שנייה. לא מצלמות. אני חייבת להגיד שזה מה שקורה מהרגע שאני נכנס לפה. אני מרגישה מאוד מיותרת. תראי. ויש, הם גם מדדו בגדים ביחד. תראי, יש לנו איזושהי תקלה בשידור. קרה איזה. תראי, אני אגיד לך, אני אגיד לך. יש לנו תקלה בשידור? יש תקלה בשידור? אז בוא נפסיק לדבר. לא. למה לטרוח? חליל, לא, לא, אין. אני לא מבזבז אינפורמציה. אני מקבל פר מילה, אתה יודע. איתך כבר אין לי סיכוי, כי את כבר בזוגיות, גם אתה בזוגיות. יש לך שתי בנות. כן, נכון, שתי בנות. אל תגיד לי את השמות. אוקיי. שתיהן באלף. נכון. אנה ואריאל. אריאל ואנה. אריאל ואנה, ידעתי שהייתי צריך להתחיל. איך היית? איזה טעות. אתה אומר שתי בנות, אתה אומר שתיהן באלף, אתה אומר את השמות הנכונים ומפילים אותך לסוף על הסדר. נכון, כי אריאל יותר גדולה. איך, איזה כיף?
כן, כן, זה מקסים, זה כן, זה אני, זה חיים לפני. אנחנו משלים ידיים וכמל, סתם. אתה רוצה שאני אגיד לך את כל הקלישאות, כאילו, זה מאוד קשה, אחי, עזוב. אין לך ילדים. יש לי גולדן. בן 12. איפה הוא? המון זמן. באמת כאילו, באמת אתה כאילו מה? רווק פלוס כלב, סטרייט. אבל בגיל שלך זה כבר... זה חשוב להדגיש את זה. כי אולי אמא רואה, והיא תמיד עד היום חושבת. אמא שלי זה האישה היחידה שמשבר הדיכאון אחר הלידה אצלה הגיע 40 שנה אחרי. רק עכשיו הדיכאון אחר הלידה. אתה לא ממהר, נכון? כאילו, אף אחד לא אומר לך מה לעשות, אין לך משימות. אני מתכן... לא, לא ממהר. אבל איך לך... ויש לך מעריצה? אוי, די, זה מביך אותי עכשיו. כן, תגיד האמת. כי שלושתן רואות. אוקיי. שלוש מעריצות זה מלא. אחותי, אמא שלי בתוך... לא, התמדתי כאילו נשים כאלה שמחכות גרופיות כאלה. מחכות כמו על העץ, זה מטה. תקשיבו, אתם עד עכשיו מאוד מבריקים וחכמים, לפני שנדבר איתכם על... לא, האמת שאמרת לי שעדי מגיע, אז קצת נלחצתי. הלכתי לקרוא ספר כאילו לפני. באמת, כאילו, שיהיה האוצר מילים שלי כאילו יעלה. כן. האם אתה כרגע כאילו קצת... כי היא מבריקה וחכמה ואתה מרגיש את פחות? אז בוא נבדוק את שניכם, מה אכפת לנו? אנחנו הולכים לשעשון... אנחנו הולכים לשעשון שאף אחד עוד לא עשה, שנקרא... שרים בו? עוד מעט את השירי. אתם לא יודעים כמה היא זמרת. אתם יודעים רק יפה ופרזנטורית וכזה. נבקש רק שתצפו את התוכנית הזאת בבית, שתפו עכשיו את התוכנית, אנחנו מחכים 4 זוגות כרטיסים. למראטון סטנדאפ בקומדי בר. וגם שתפו, אנחנו רוצים עוד צופים, מה אכפת לכם? נכון. בואו נחכה שתשתפו עכשיו חצי דקה. איך הם יודעים איך לשתף, אחי? איך הם יודעים איך לשתף? לא רק כאילו. זו רק כבל, עם חכה. לא, אחי, אבל בשביל לשתף, צריך מישהו שיראה את התוכנית. חברים של... מה זה? לא, באמת, בוא. כמה רואים עכשיו את התוכנית? כן. 12 איש. 12? לא, באמת. 12? זה בערך כמו שרואים את התוכנית שלי ברשת. אז תגידי על המשפחה שלך. אני אומרת, הם לא משתפים פעולה, הם כאילו נראה לי שרוצים אותי. רגע, אבל פדיר, גם ה-12, 13? בו זמנית. מישהו פה כותב, מדברים היום על כדורגל חיפאי? אייל גביסון שואל. כי הוא אוהד הפועל חיפה. זה מרגש. וגם אתה אוהד הפועל חיפה. כאילו לא הרגשתי left out מספיק. אז עכשיו בואו נדבר. למה? את חזק בכדורגל. הייתי חזק בכדורגלנים, אבל גם זה נגמר. הם היו חזק בך. למה אני אומר את זה? עכשיו זה הטרדה. עכשיו זה הטרדה. זהו, נגמר. כן. הוא סותם לזה. סיימתם? סיימנו. סיימנו. לא, אבל קרה משהו מעניין בכדורגל. כן, מרן לסקר שיתפה, תודה. תודה. כן. הקבוצה שאני אוהד היא מאוד נחשבת אלטרנטיבית. מי זאת? הפועל חיפה. הוא עדיין אומר את זה בשקט, יאללה. כן. אני אומר, קהל מאוד נחמד, מאוד עדין, ופתאום אנחנו מקום ראשון. סתם, בלי סיבה. ומאז שמקום ראשון הם הכפילו בעצים את כמות היהודים, מדובר כבר ב-80 איש. עכשיו אני יכול להגיע לראות סוף סוף. לא נכון, יש לנו הרבה קהל. כן? אתה הולך למשחקים והכל? עכשיו אני אוכל ללכת כי הפסדנו משחק אחרון לצערי. לא רציתי להביא את הנאחס. כן. אז חיכיתי כי כל הזמן ניצחנו, זה היה מטורף. אז כשאתה בא אתה מביא את הנאחס? לכל מקום. הייתי נגיד... מצביע עליי שאומר נאחס. לא, כי הלכתי לראות את ריאל מדריד, קבוצה די טובה בעולם. כן. באותה נשימה עם הפועל חיפה, זה מדהים. סליחה? ראיתי אותם 3 פעמים. סלחנו. ראיתי אותם 3 פעמים בברנבאו. כן. מתוך 9 נקודות, הקבוצה הכי טובה בעולם, הביאה נקודה אחת. ראיתי 2 הפסדים ותיקו. אוקיי, אז בואו נראה כמה נקודות. אתה תביא עכשיו השעשון שלנו שנקרא. זה שעשון שיש שאלה ו4 תשובות. אוקיי. מבחן אמריקאי. אף אחד עוד לא עשה את זה. אולי גם תמציא לזה שם. אה. טריב משהו עם טריב. טריוויה, יאללה. הולכים לשעשון טריוויה, יש פה שאלות. אולי טריפ. הנה זה. טריפיה. הכל נורא מסודר אצלי. מאוד. יש לך טוב פה כמה. הנה, לכם יש פה א', ב', ג' ודל'. למה אין לך חברה, כאילו, באמת? לא, אני לא חושב שמישהי... כי זה לא מספיק. תסכים... הוא הכל מדי, הוא יפה מדי, חכם מדי, מצחיק מדי. למצלמה, עדי, למצלמה. כל מה שאת אומרת למצלמה. כל מה שאת אומרת למצלמה. זאת המצלמה שלי, אמרתי את זה למצלמה. אנחנו בטרישות. אוקיי. מה אני עושה? תגידו תודה, אני אוהד הפועל פתח תקווה, כותב אריה קוברט, קרן בטאט, אני הפועל תל אביב. גם אני הפועל תל אביב, אבל בשנים האחרונות הם פח. ארז, אנחנו גם בסוג של זוגיות, כותב אריה קוברט, אני לא יודע למה, לא מכיר את האיש. אלק, לא. מאמי, אמרתי לך, אחרי שידור. נירו, גדלנו לך בלא כולל שירות וצעירי תל אביב, זו גם קרן בטאט, יש פה 3 מגיבים והם בטירוף. כן. אני לא הייתי בלא כולל שירות. אוקיי. הייתי בצעירי תל אביב, החופש האחרון, לא כולל שירות, באו אחרינו, קטפו את הפירות שלנו. אתם שכבתם על הגדר בעצם בשבילם.
נכון. שאלה ראשונה. תמיד חלמתי. בבית, הצופים, מעבר לשיתוף, עוד מעט אני אסביר לכם. אם אתם יודעים את התשובה לשאלות, תכתבו אשטג א', אשטג ב', ג' או ד', אבל אשטג מאוד חשוב. הפינה היא בחסות. אין חסות לתוכנית. כן. שאלה ראשונה. יואי, מתה מרב. שאלה ראשונה, על הצג, כמה שעות, אני כבר מרגיש שזה כמה שעות יתחיל, לא יודע למה. נו. בממוצע, ישן כלב. תלוי איזה כלב. חכו, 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 כלב, כלב ממוצע. א', 6 שעות, ב', 10 שעות, ג', 14 שעות. או ד', 18 שעות. יש לך פעמים ד', הנה קיבלת ד'. ביממה, נכון? לא בחיים. קצת מוכן להחמיץ בסודות. לא, פעמיים יצא לי, עכשיו פעמיים ד', איפה הג'? מה אני עושה? איפה הג'? לתת לך? הנה ג', אוקיי. לא, אל תתן, אתם תצטרכו בשביל להעיר. בואו נראה אם מישהו בבית יודע, אל תבדקו בגוגל. תהיו נאמנים וכנים. למה לא לבדוק? אני לא לשים? עוד שנייה. אני לא טובה במשחק הזה. אני פשוט לא רואה תגובות. כן. הייתי חולה, אז תסלחו לי. בר אברהם כותב ג' כמה זה ג' 14 שעות. את גם אומרת ג'? כן. אתה מתלבט? אני מתלבט. אוקיי, זה טוב לי. אני מתלבט. זה טוב לי. להמשיך להתלבט קצת, למשוך את הזמן או להגיד. בין מה אתה מתלבט, בין מה למה? בין ג' לד'. בין 14 ל-18. כן, יש לי כלבה. איזה כלבה יש לך? קוראים לה מיקה. זה קיצור של מיקה. היי מיקה, היא צופה בנו? מיקה צופה? היא ישנה. היי, יש לנו שעות האלה. לא, לא. השאלה ממתי היא ישנה, אולי זה יעזור לנו לדעת. מיקה זה קיצור של מי כלבה טובה. איזה יופי. נכון, אהבתם? זה מיקה בכף. בכף. מי כלבה טובה, גימל. עם הפיק. גימל. אוקיי. לא, כאילו, אני צריך כאילו כלבה. אליאנס, אליאנס, נירי. רגע, אז מה אתה בוחר? מישהו אמר בית. יש חדשו, מי אמר בית? אה, בוא נראה. אנחנו צריכים לעשות איזה שעות. בית זה 10 שעות, אני ישנה 10 שעות ביממה. הם מסמנים לי פה שמיקה צופה. מיקה צופה. אנחנו רוצים תמונה, תמונה של מיקה. את יכולה לשלוח... אוקיי. אז אני אלך, מה, לעשות כאילו דרמה? מה אתה אומר? זה כאילו גימל, אבל אני אלך על דלת. לך עם האמת שלך. עם האמת שלי? עם האמת שלך. אם עכשיו החרב מונחת לך על הצוואר. ממש ישנה או נחה? חורפת? לא חולמת, אבל יש... שמה ראש. שינה. שמה ראש. לא, היא שמה ראש כל היום, יש כלבה בת 15, זה מה שהיא עושה. עיניים עצומות. יש שינה? נחשב לדקות שינה. אני אלך אקסטרים, אני אוהב להיות קיצוני. אני אלך ד' למרות שזה ג'. כי אם עדי אמרה שזה ג', אז מה, תלך ד'? לא, אתה יכול להגיד גם ג', אין לנו בעיה. נו, קדימה, תחליט כבר. השאלה היא, האם אתה עושה לנו הפוך על הפוך כדי בעצם לבחור בשתי תשובות? כן, ג' וד'. ג' וד'. בוא נחצה לך 50-50, נעשה לך 50-50, נגיד לך זה או ג' או ד'. אוקיי. עזרתי לך? כן. ברור. גם מגלים את התשובות או שזהו, הולכים הבאה? עוד מעט תחשוף את התשובות. אוקיי. תחשוף פה את התשובות בשידור חיים, מה קורה לך? אוקיי. אריה קובות כותב ב', קרן בתת כותבת 10, מה זה 10? ב'. ב', אז שני אנשים פה אומרים ב', אחד אומר ג'. תוסיפה, נכון. מה אתם אומרים? ג' ו? ג' ו-ג'. בואו נחשוב את התשובה הנכונה. אני רק יכול להגיד לכם שהתחלנו בשאלות קלות, ומדובר באמת בג'. יש! כל הכבוד, אנחנו צריכים לשתוב. ג'. בינתיים נקודה ונקודה. אוקיי. בינתיים נקודה ונקודה. אין פה תחרות, אין פה קרב. מישהו זוכר במשולש מאיתנו. רוצים לראות מי האורח היותר חכם מבין שניכם. אומרים השאלה הבאה, החוק בצרפת, או בצרפת, תלוי איפה גדלתם, קובע כי א', אסור להתחפש לחזיר, ב', אסור לצוד חזיר, ג', אסור להצטלם עם חזיר, או ד', אסור לקרוא לחזיר נפוליון. החוק בצרפת, אם אתם יודעים בבית או יש לכם איזושהי השערה, בלי לבזור בגוגל, אשטג א', אשטג ב', אשטג ג', או אשטג... מי קורא לחזיר נפוליון? או אשטג ד', מה נראה לכם החוק בצרפת קובע? תנו את התשובה שלכם. איזה עמוזה. נפוליון היה, אתה יודע, חתיכת משטורף. אני אומרת א'. א'? שילון אומרת, אסור להתחפש לחזיר. לא יודעת, שום דבר לא נראה פה יותר הגיוני. ואחד מהם זה נכון בוודאות. כאילו זה או ב' או ד'. הנה, שוב פעם הוא התחיל. לא, מה אסור לצוד חזיר? אז איך אוכלים חזירים בצרפת? שמע, ניסו להביא אותי פעם לתוכנית הזאת שנופלים למטה לבור הזה. אני עשיתי, אני הרווחתי שם את עשית? לא, בלב. את הולכת לתוכניות כאלה. אני הולכת לתוכניות כאלה לאומנים שמזילים דם. ולא מרוויחים כלום בסוף. את לא יודעת מה אנחנו מרוויחים ומה לא מרוויחים. ולהגיד לך משהו? שנינו. אנחנו לא מרוויחים. אוקיי. לא, זה. בתוכנית הזאת. עכשיו שדיברת על מחוברים, גם עשית עניין. לא, דיברתי על הדבר הזה. מאות אלפי, אם לא אפילו מיליוני. על מה אתם מדברים? על מחוברים. מיליוני. לא על זה דיברתי. דיברתי על התוכנית הזאת שנופלים למטה בבור. על העוף על המיליון. כן.
חשבתי, גם פה בסוף נופלים למטה. מהמרפסת. ודאי. זה יכול לקרות. נכון, אסף לירן אומר דלד, שזה אסור לקרוא לו נפוליון. גם אייל גביסון אומר את זה. מה? קרן בתת אומרת גימל, ועוד אנשים אומרים פה גימל. הם עושים גוגל לאנשים האלה? לא, אסור להם לעשות גוגל, והצופים שלנו נורא ישרים. מי אוכף את זה? אני הולך על דלד. מלאך המוות. אני הולכת על א'. את אומרת אסור להתחפש, ואתה אומר אסור לקרוא לחזיר נפוליון. לא ראיתי אף פעם צרפתי מחופש לחזיר. רגע, אבל איך לא צדים חזירים? אשטג, כולם אומרים אשטג, נורא חשוב. אשטג א', או אשטג ד'. אין דבר כזה לא לצוד, איך הם אוכלים חזירים? זהו, זה מוזר. כי אולי הם אולי מרימים אותם יפה כזה בעדינות. לתנור. למשחטה. נכון? שום מעניין. כן. אני נשארת באלף. את אומרת אלף אסור להתחפש, ואת אומרת דלת אסור לקרוא לו נפוליון. כן, דלת. מי עוד אומר פה? אתה כאילו גורם לי להרגיש שאני טועה. בית, בית, דלת, דלת, גימל. בוא נראה באחוזים. זה, אני לא רוצה לראות באחוזים. אוקיי, בסדר. אז החוק בצרפת קובע, והנה התשובה הנכונה. אחד משניכם הולך להוביל את הטבלה עם שתי נקודות. מי קורא לחזיר נפוליון? פריטמן, שזרק את הדלת הזה. האמת. אף אחד, כי אסור לקרוא לחזיר נפוליון. באתי עם איזושהי סטיגמה עלייך, עדי. וזהו. וניפצת לי אותה. חכה, יש עוד שלוש שאלות. את טעית, אבל היא טעתה. כן. ועוד בחזיר. ועוד בחזיר. אני, כזאת עוכרת ישראל. הרי מדובר ביהודיה ש... אוקיי. אם יש מישהו שהיה טועה פה בחזיר. אוקיי, כן, אנחנו לשאלה השלישית. יש חמש שאלות, הקרב הוא צמוד, המתח הוא בסיום. אני כבר מזיע. רק נגיד לכם, לצופים, תן לי רק את המצלמה שלי, אנחנו מחפשים שם לכלב של התוכנית. מה זה, מה יש לו מאחורה שם? עוד מעט אני אראה לכם. וואי, הכל עוד מעט, כאילו יש פה... עכשיו, ממש עכשיו, תראו, אתם יודעים, תראו, הנה זה הכלב. תסתכלו על הכלב, תסתכלו על הכלב, מוכנים, תסתכלו על העיניים שלו. זה מטורף, תסתכלו. וואו, וואו, זה פסיכי. זה ממש יפה. כן, תנו לנו שם, עצות לשמות, אנחנו מחפשים שם לכלב או לכלבה, זה אין פה זכר או נקבה. זה משהו מיינסטרים או משהו כאילו? כן, מה שבא לך. לי יש חתול חדש עכשיו וקראנו לו יהושע. יהושע. מה דעתך על השם הזה? שכבר שמעתי את השם הזה לבעלי חיים. אבל לכולם זה על שם יהושע סובול? לא יודע, את רוצה שנקרא לכלב, א' ב'? דרך אגב, לא שם רע. לא שם רע, א' ב', א' ב'. כן. שם לכלב של התוכנית, זה מה שאנחנו מבקשים. דוסטייבסקי. כן. שם קצר וכן. אני הייתי הולך על החוזר אחורה בזמן וקורא לו רוקי. רוקי זה מעניין. כן. רוקי זה מעניין. אומרים פה זאת כלבה, לא כלב. אומרים פה קסנון. למה קסנון? קסנון? קסניה, זה שם טוב. קססה זה חתולה אבל. קססה זה מה? קססה וחתולה, בוא נעשה עכשיו עצירה דרמטית בתוכנית ונגיד שהפיצה הגיעה לפה. אנחנו עוצרים את הטריוויה, נחזור את זה ממש עוד שנייה. בעצם כל התוכנית זה בשביל כאילו הקטע של המימון של הפיצה? עוד הרבה פחות מזה. התאורה רק. רק שחברת החשמל... אני לא הבנתי, האיש הנחמד הזה שדיברתי איתו, הוא באמת גרם לזה שתגיע לפה פיצה בסופו של דבר? כן. היא תהיה עם גבינה כחולה? אנחנו לא בטוחים. אני לא מריחה פיצה. אנחנו נספר לכם שיש פה שעשעון עם השליח. נכון. יש פה חמש מילים. אין ריח של פיצה, יש משהו לא אמין בסיפור. חייב להיות, תראו את הפיצה, הם רוצים לראות את הפיצה. אין ריח. הנה, אני אעשה את דבר כזה אפילו. לא, זה מת רשת? מה, היא נכנסת דרך חדר השינה, הפיצה? שלא יראו את הספות שלך, אחי. וואו, יש פיצה, אוי. הנה השליח של פיצה דונטלו. והנה הפיצה עצמה. ראינו את הפיצה? יש הוכחה שיש פיצה דונטלו? אוקיי. יכול להוריד אותה? אוקיי. הנה, התחייבנו לחשיפה. בואו נראה, מצלמת רשת. איזה יופי. שלא ייפול פה. וואו, הביאו לך הכל מה שאתה רצית. יפה, יש פיצה, אוקיי. הכל זה יציב בעגבניות. מגניב, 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 מגניב. היי, אני עדיף. זה איתן, השליח של פיצה דונטלו. מה קורה, איתן? הייתם כבר אמורים לזהות אותו, כבר לא יכול ללכת ברחוב, הוא כל שבוע מגיע. איתן, בוא שב פה. ואתה, מה אתה הולך? היה כיף, הוא מנחה את התוכנית מעכשיו. לא, הוא, איתן, מה שקורה, הוא, יש לו חמש מילים שהוא צריך להמחיז לכם בפנטומימה. אם הוא מצליח להעביר לכם את המסר, הטיפ שלו מוכפל. מה זה אבל? פתגם? מילה. מילה, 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 פנטומימה. הוא גם שחקן, ותחזיתם אותו מ... המרפסת? רגע, היום זה הפוך, אני... אתה עושה את הפנטומימה. אתה עושה את הפנטומימה. ראיתי. אתה רוצה לספר איפה למדת משחק? לא למדתי משחק, אני... אף אחד לא צריך לדעת את זה. אנחנו פשוטים. חמש מילים. הטיפ שלך יוכפל עם עמידות כל החמש, הטיפ שלו תלוי בכם עכשיו. כי אנחנו צריכים לדעת מה המילה שהוא... אני אתן לטיפ לא משנה. כן. לא. כאילו חשוב, לא נעים לי, הבן אדם בא, במיוחד על השלוש קומות. יש לנו פאנץ' קבוע, שאם הוא מצליח להעביר את המילים, ואתם מנחשים את כל החמש, אז הטיפ שלו יוכפל, ויהיה 8 שקלים. אוקיי. סליחה, וקיפלתי לך אותו. כן. אוקיי, כמה זמן? רגע, מי שם את הטיפ? 2.5 דקות. עופר רבין, מקיפ איט לייב. אוקיי. כן, בבקשה.
הכלב בוף אומרת, מרן לסקר, ושמה גם אשטג. בוף זה טוב, בוף. עדי ונירו, עדינו, כותבים פה. איך הפיצה הגיעה אחרי 10 דקות, אם יושבים ממש פה קרוב, אני חייב... טעוניה הכלבה קודם. כן, יציר פה טעוניה לקרוא לזה, אבל כן, אוקיי. רק מחשבות. אין לי מה לומר פה. אשטג מחשבות. מוכן? התאמנת בבית על המילים? לא, כי בדרך כלל הם עושים את הפרסום. אז עכשיו אנחנו עושים לך הפרסום. אבל איזה תחום? אבל התוכנית מתפתחת. באיזו קטגוריה? אולי לפני זה שיר קצר של עדי, אתם יודעים שהיא זמרת גם. אז תביא גיטרה. עוד מעט נגיע לשיר שלך. אפשר שיר שלך? תכניס את הפסנתר כנף. את הטרומבון. 2.5 דקות. אם אתם בבית יודעים מה המילה, תנחשו אותה. למרות שהיא כתובה לכם על הצג. פשוט 2.5 דקות, תעזרו לו. צועקים? כמו שאת רגילה. מילה ראשונה. עצירות. אריה. גשם, חולצה, כובע. הייתם קרובים, הייתם קרובים בגשם. שלג. יפה, שלג, מילה ראשונה, מילה שנייה. אז חצ'קוני. יפה, שתי מילים כבר יש לך. ספירלה, עפיפון. טורנדו. טורנדו, הליקופטר. יפה, מסוק, קיבלנו את זה. מדהים. אני הולכת הביתה. מדרגה. אפשר גם עם מברגה לעשות את מה שזה עושה. אל תעשה תנועות כאלה בתנועה הזאת. כן, אבל זה הכיוון. מקדחה? גם עם מקדחה אפשר לעשות. אוקיי. רטט? רטט. פלאפון? עוד דברים שרוטטים. יפה, ניר פרידון מטריד מינית בשידור. ומילה אחרונה. אני שמחה שלא עשיתי על זה. עוד דקה. כמה מילים זה? שתי מילים. שתי מילים. לך למילה הראשונה קודם. בשר? לב, כבד, תוך את הלחם, כבד אוף, כבד אבז, כבוד עצמי, הכבוד שלי, על השולחן, הלב על השולחן. המילה השנייה אמרת. פיתה. לא. פרגית. לא לקדם את עצמך. עם קבב. מה, למה לא? חזור. יפה! יפה, מאוד, איתן. אתה שחקן. אתה שחקן. ידעת כל החמש מילים נשארו? כמה? חצי דקה נשארה. פינאלה, זה הכי חשוב. חזה עוד. אכפתם לו את הטיפ, זה יהיה 60 שקלים. וואו, אתה ממש טוב במשחק הזה. היית מדהים, באמת. כן, אבל בכל זאת חושב שבעזרה שלו, זה היה מאוד ממש. היה בפעם הקודמת, הוא לפני נדמה לי. מי היה? בוא תגיד את האמת. אני הייתי וממש את החמש צ'יק צ'ק זה, אבל הפעם... זה היה מאוד טבעי. בוא, פשוט תשאר להנחות. נכון, האמת שאתה טוב בזה. מדהים, איתן, תודה. אני אעשה שינוי מקצוע. תודה רבה, איתן. מה אפשר להגיד חוץ מאתה יוצא משם ושמאלה? תודה רבה. תודה רבה, אחי, היה ממש טוב, נפגש שבוע הבא. פינתו של איתן בחסות. נורא בא לי שהוא יפה, יכולת להזמין אותו במקום השלישי. תודה רבה. אחר החסות, תקשיבו. יש לך רק את התבלינים. את החול של הפיצה, וואי. חול, זה בריאות. פעם ביום, אחד כזה. את הסוטריות הקופצות? ברור. ברור, מה זה? אתה יודע, עדיין יש את זה. כן, אוקיי. בתוך שוקולה, זה יגיע יום שלך. לא, יש בינינו. יש דור. לא דור, דור זה 30 שנה, אין בינינו. עד 30? 25 שנה דור. אני אהיה 30 בכל השבת. עד 30. אל תגיד, תגיד. אוקיי, בסדר, גם בוא. אתה צודק, אני... לא, רציתי ואז חשבתי אחורה. בגיל שלי לא אומרים את המספר, לא אם אתה... כן. איתן זכית בפיצה כותבים, ואיפה השלישי? בסדר, אנחנו הולכים... איפה הפיצה עם כל הסיפור? במטבח בסוף התוכנית. אוקיי. אני לא באמת אוכלת את הפיצה. למה? כי הביאו רק את מה שאני רצה. רגע. כל הפיצה, עגבניות וזיתים. את רוצה שנזמין לך? בוכה. מה הוא שם? גם את? אני גם קצת מוחזרת. מה, באמת רצית טרד? בוא נחזיר את הטלוויזיה. לא רצית טרד, קצת בניתי על הגבינה האחורה. אם אתה גבר, אתה מבין? אתה רוצה פעם זוגיות, זה לא משנה אם זה גבר או אישה. שאלה אני באמת רוצה. מה? שאלה אני באמת רוצה. אוקיי, זאת השאלה עכשיו. האמת זו שאלה איפה? נכון. לא, אם אתה לא רוצה זה בסדר גמור. אשטג. אם אתה באמת לא רוצה. סמסו לנו אשטג בדידות, אשטג להזדחן לבד, אשטג מי יטפל בי, או אשטג להתאבד ולגמור עם זה. לא, אני מכיר עוד ארבעה. שלום לכלב, מצלמת רשת, בבקשה ראשי, כוכב התוכנית, הכלב טובו, שהגיע עכשיו בשידור. מה, יש לך אותו שנים? יש, לא אותי, שנים. 12 שנה. וואו, זה מאוד. גם מיקה בת 12. 12 שנה, אז אולי הם מכירים. איפה היא למדה בעממי? הוא זכר? הוא זכר? הוא זכר. הוא זכר אותה? בגילו כבר לא. כן. וואו. וואו, זה נהיה. נהיה פה משחקים. פתאום אני מבינה שאני יושב בפינה של השולחן, אתה עושה את זה בכוונה לא עורכים. אתה רוצה שגם אני יושב בפינה? אתם יודעים מה הוא כתב לי מילה אחת. הלאה. הלאה. הלאה, עם השעשון, עם השעשון. כמה קרה בשעשון? אנחנו מנצחים. 2-1. תראו את הפועל חיפה כבר נדבר בה, אנחנו מנצחים. שאלה שלישית, איך אומרים בעברית... יש אליפות. כן, מה? איך אומרים בעברית... אוי, לא.
אל תחשפי את התשובה, כי את בטח תגידי כי את כזאת חכמה. יעפת, נגיד לך מה זה יעפת. תן לי ארבע תשובות. איזה אופציות מצחיקות. זה יעפת? אני יודע מה זה. יעפת זה אנגובר. ג'טלג. לא, יעפת זה ג'טלג. חמרמורת. חמרמורת, בבקשה. איך אומרים בעברית חברים וחברות, ואם אתם בבית יודעים, תכתבו. אני יודעת. אשטג א', אשטג ב', אשטג ג', או אשטג ד', איך אומרים בעברית ב... כן, פנקק. לא להגיד, לא לצרוך את התשובה, לא לעזור להם. אני יודע. יש לכם פה א', ב', ג' וד', הנה, א', להתחבר, אני יודע, אני יודע, זה... רק שנייה, אבל יש לך את התשובות. א', חמיתה, ב', קמחייה, ג', רכיחן או ד', חביתית. איך אומרים בעברית פנקק? כתוב חביבית. חביבית, אז סליחה, זה טעות, זה חביתית צריך להיות. אתה בטוח? כן. אוי, אני בכלל חשבתי מילה אחרת. אני במהלך השבוע כתבתי את זה, אין לי מה לעשות חוץ מזה. א', חמיתה, אשטג ב', קמחייה, אשטג ג', רכיחן או אשטג ד', חביתית. זה לא חביבית, חביתית. חביבית. פנקק, יודעים? תכתבו. אני יודע. אוי, סליחה. אני לא אסלח. אני דופק לה פה ברכיות למטה. כן. לא, אני כאילו סיכמנו פשוט דברים. אנשים פה אומרים ד' חביתית, וא' חמיתה, וד' שוב פעם חביתית. איזה יופי זה קמחייה. יש שיר נורא יפה, מה אוכלים היום? אתה מכיר את זה? אתה מכיר את זה? מה אוכלים היום? בסודות. רק ירקות, רק כבונה, קרוב מעולה וקומית תבויה. אז נראה לי שיש שם חביתה. בחמיצה. בחמיצה? בחמיצה. את באמת שערה יפה. מאוד. דג ממולה ולגיד לי, אני עושה את הכל נזו. אני מחפש לעשות עם מישהי דואט, כאילו מאוד מרגש. נו, אולי פה נולד הדואט. אבל אם כאילו בדרך אליה איכשהו מישהו מה תחשוב. תראה, הבן זוג שלי חושב שאני שערה יפה. לא, אבל כאילו שערה, את מחזיקה כאילו, לא כאילו שערה, את יודעת, זה פה פרופשיונל כאילו. מרגיש לי פה שנולד פה משהו עכשיו, כי היא זמרת מדהימה. בוא נעשה שנייה, לפני השאלה הבאה. עוד לא חשפנו את התשובה, אגב, אתם מוזרנים... אם זה לא חביבית, וזה חביתית. תצבו עכשיו, אשטג, אני... מה את חושבת שזה? אתה יודע איך אומרים את זה בגרמנית? איך? פנקוכן. פנקק? כן. וואו. ואת יודעת איך אומרים פנקיסט? פנקיסטים, פנקיסט בספרדית? כן. לא נאלצתי, לא נדרשתי ל... פנקיסט. לא. לא, כי זה קצת דומה. עם היד אבל, כותבים את זה עם היד. מה? פונקי. פונקי? אני מרגישה שזה ממש עזר. באיזו עוד תוכנית יכול היית, באיזו עוד תוכנית יכול היית להשתמש באינפורמציה הזאת? בידע הזה, נכון. חוץ מהמרפסת עם העץ שלנו. קח את הקרדיט. קדימה, א', חמיתה, ב', קמחייה, ג', רכיחה, נודלת חביתית. לענות? אגב, אצלי כתוב חביתית. מה זאת אומרת? לא, כאילו, לא בתשובות הנכונות. רק בזה כתוב חביתית, אבל זה חביתית אם אתה ממש לא פנקיקים. במילה עצמה כתוב חביתית. כאילו, אני הייתי מפטר מישהו על הדבר הזה? ראשים פה יעופו בסוף התוכנית. כן. זה לא משנה, כי זה לא זה. בגרמנית זה נשמע סקסי. זה לא זה, זה חביתה. אפילו גוגל לא יודע את זה. אייל גביסון כותב דלת חביתית. ליה לוין כותבת דלת חביתית. איך אומרים פנקק? אני אומרת חמיתה. אתה הולך עם הצופים? בטח. וואו, ו100% מהם. ואת אומרת חמיתה, די שילון. נחשוף את התשובה הנכונה? אני. אז רבותיי, אנחנו לדעתי שוויון 2-2. חמיתה. באמת? נשמעת ממש כאילו, אני אוחזר. אני נתתי. באמת. כן. או, אמא שלי צופה בתוכנית. איך את יודעת? היא כתבה לי. אז שתגיב בשידור. היי, אמא, תגיבי. שאני מצייץ כאן. כמה אנחנו עובדים על 20? כן. 2-2. שתי שאלות אחרונות. כן. לטריוויה הזאת. אמא, אנחנו... וואו, ואתם בשוויון 2. מהי העיר הכי זקנה בישראל? זקנה? העיר הכי זקנה. מה, אתה יודע לפני שיש תשובות? חכה, אבל יש לנו כל מיני תשובות. זה קל. זה לא כל העיר. מה נראה לך לפני שיש תשובות? זה לא מכל העיר האפשריות. הנה, א' חיפה, ב' קריית ים, ג' אשדוד, או ד' בני ברק. רגע, זה לא קשור לנמל נגיד ביפו? זה תוכנית אחרת. 2000 שנה, כאילו הנמל הראשון בעולם. זה פורמט אחר, זה ממש... אתה עורך צופה בתוכנית? אוקיי. אני מקווה. רובה. קריית ים. חיפה, אשדוד, בני ברק. באי להגיד אשדוד. אבל אין מצב, זה לא... הצביעו, עכשיו. מה העיר הכי זקנה בישראל? פתאום התעוררתי ואמרתי למה הם לא מצביעים. חיפה, אשטג חיפה, אומרים פה אשטג א'. אפילו אליעזר בן יהודה לא יודע את התשובה, כותב איתי ליפקה, ערב טוב, תודה שהצטרפת אחרי 400 תוכניות שלא היית. אני רוצה לעצור אותך רגע, תעצור, יש עדכון? ואת המערכת. עוד ילדה נולדה? שאפשר להגיד גם חביתיות. אפשר להגיד חביתית. כן. או חמיתה. מי כותב את זה? פה כתוב... אחיין שלך בן 9?
אפשר להגיד גם וגם, אז אולי... הנקראת גם בלועזית פנקה. כן, חביתית או חמיתה. אתה רוצה להראות את זה למצלמה? אבל המצאתי חביתית, איזה קטע שהמצאתי מילה. אפשר להראות את זה? בוא, תביך אותנו. זה מראה. רגע. טיבה תרחיק, חביתית או חמיתה. אנחנו רואים מי שלח לך את זה בעצם. אפשר גם קרפ. אנחנו ממש רואים את כל אנשי הקשר שלך. אוקיי. בסדר, הבנו. אז מה זאת אומרת? אז יש לך גם נקודה, אז בעצם הנקוד הוא 3-2. עשיתי לנו טושות יפה. אוקיי, מלמטה, עוד לא היה טושות יפה. הנה, בוא נעשה, תנו לשמור את מצלמת רשת, שנראה את שניהם ככה ביפה כזה, שהם ביחד. למי זה מחמיא? לא. ממש מחוברים, ממש מחוברים. מה פתאום? היינו באותה עונה. שנינו הסתובבנו ככה. היינו באותה עונה? לא, הייתם באותה עונה. שואל אותי אם היינו באותה עונה, איזה דבר רואה. אתה לא רואה את העונה? לא רואה את העונה שלך? טוב ששאלתי את האמרי. או שראית את העונה שלה ואמרת, למה אני לא משובץ? אני שידור, אני עבדתי עם היד המון שעות ורק... כאילו, כל מי שהשתתף איתה הרצתי מהר, וכשהגיע אל הקטעים שלה, אז כאילו ראיתי. ליאור דיין, הצופה הדוק. שיט, ליאור היה בעונה. ליאור דיין היה בכל העונות. ליאור זכה בכתר. הוא זכה בפורמט. מה זה, הוא עבר לגור אצל רם לנדס בסוף האירוע הזה. הוא המציא את הפורמט, כאילו כן, זה פשוט. אוקיי! אז, העיר הכי זקנה בישראל, א', חיפה, ב', קריית ים, ג', אשדוד, או ד', בני ברק, מה נראה לכם בבית? עזה כותבים פה, וואו, אייל גביסון כותב ב', קריית ים. אני רוצה להגיד אשדוד. אני גרועה במשחק הזה ברמות. א', תשמעי, זה לא כזה ידע כללי, זה יותר אינטואיציה לדעתי. אז אני אומרת אשדוד. תראו, בני ברק, מלא ילדים מסתובבים שם כל הזמן, כל רבע שנולד שם ילד, אז זה לא העיר הכי זקנה, לדעתי. חיפה זו עיר צעירה, מלא אוהדי כדורגל, מכבי חיפה, יש גם הפועל חיפה, הרבה צעירים וזה, זה אשדוד, לא יודע, נמל, קריית ים. תראה, זה או א' או ג', כי זה הרי נמל. כך החלטה. א'. אומרת ג' עדי שילון, אשדוד. אומר א', זאת אומרת, אחד משניכם יכול להיות שיוביל פה ויעלה ל3-2, או ששניכם טועים ו... אני רואה מה היא כותבת לך, זה לא אוקיי. אה, לא, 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 אנחנו לא ניתן לזה יד. אנחנו לא ניתן לזה יד. היא כתבה לי כמה תשובות, תראי. היא מתחילה א', שזה חיפה, ואז היא אומרת, לא, קריית ים, כי את מבינה, היא מזגזגת. החלטה, תשובה. עכשיו, וכותבים לנו פה, כן, ב', ב'. אתה אומר ב'? כן. וואו, מעניין, ואת אומרת ג'? אני מזגזג. דווקא, הוא גורם לי להרגיש גם ב', גם שחר אמרה. שחר אמרה ב'. היי, יושבת בבית עם גוגל. אז אתה יודע מה? מדהים. אני מנתק את הטלפון. כן, תן לי את זה. מה זה? זה לא חפר. תקשיב, מדהים ששניהם אמרו או א' או ג' א' ג' א' פתאום שניהם ב'. מרגיש לי ב' פתאום. מרגיש לי ב'. כי גם שחר הייתה במחוברים בגלל זה. אוקיי. אחוות המחוברים. את אומרת ב'? כן. קריית ים? וואלה. ואתה מה אתה אומר? אני כמו עדי. כמו עדי וכמו שחר, בית לבית, מה התשובה הנכונה, אתם תהיו בשוק, התשובה היא בית. יו, אין, שחר, הנקודה הזאת מודשת לך. אתם ב3-3-3. מי זה השלוש? שחר בבית, גם שלוש. שאלה אחרונה. לא, לי יש רק, לא, לך יש 4 ולי 3. לא, לא, הוא גם 3, היה 2-2. זה לא נכון, הוא עקף אותי כי הוא גם חוויתית. חצי נקודה, אם יש ספק לגבייך בסוף, יש לו את החצי נקודה. אוקיי, טוב. כן, שאלה אחרונה. אבל זה תחרות בינינו. וואו, מי ידע את זה? אתה זמר, ואת גם שרה מדהים, עוד מעט נבדוק את זה. אוקיי. אז שמה המקורי של הזמרת היא שטר, לא ליצור תשובה אם יודעים. א', תאיר שביט, ב', תמירה שאול, ג', אסתר ביטון, או ד', שרית ששה. אני אוהבת את שטר, אתה רוצה שאני אתן לך אחד מהשאילה? אני אוהבת תמירה שאול. אני אוהבת מירה שאול. אני אוהבת ששה. שיכול של ניצה. לא אמרתי. כן? יכול להיות תמירה ירדני. יש אמא אחת שקרא לשתי הבנות של תמירה. באמת? איזה שטויות. פאנצ'ים בלוחים. אבל אם זה עובד על עדי שאילון, הפאנצ'ים... זה בדיוק מה שעובד עליי, אתה יודע. בא לי להגיד אסתר ביטון, כי זה הכי אובייס. לי נראה לי דווקא זה השאשה מדליקה אותי. וואו. שושה, אני אומרת אסתר. בוא נראה מה שחר כותבת. אני אסתכל. שחר, אני לא רואה... מה הקוד? מה הקוד? הוא לא יודע. נראה לך שאני אגיד לך? אבל בלי להסתכל בתשובה. אז רגע, באמת אני לא אסתכל. איפה עכשיו זה הוואטסאפ הזה? למה זה, איך אמא שלי אומרת, למה זה לא עושה? אני אסתכל על התמונות, זה כאילו, יש לי תמונות אחרונות שיצאתי מהאמבטיה. אתם עדיין עושים את זה? את מה? את לשלוח תמונות כאלה כשיוצאתי? לא, אני שולח לעצמי. שחר? כן, שחר כותבת חביתית.
וקילת ים. תגלגל. אבל כן, היא כותבת, אני יודע מה היא כותבת, אני לא אומר. אוקיי, אז אני אומרת סטר ביטון, זה אובייס, אבל אני אלך עם האובייס. שמה המקורי של הזמרת אשתר. מישהו פה יודע, בוא נראה, אומרים פה, אוקיי. כאילו, אני יודעת עליה כל כך הרבה אינפורמציה, ודווקא זאת לא. מעניין. אה, את מכירה אותה? יש לה שיר נורא יפה עם קובי פרץ. ושרית בירן היא המנהלת שלה, כל מיני דברים כאלה שאני יודעת עליה. אז את בטוח מכירה. איך קוראים לה גברת? תראה, אתה עושה טעות מתחילת היום. אתה צריך לתת לי לבחור ראשון. ובלי הטלפון. אתה חושב, לא, כי עכשיו אני משווה. כי אני מוביל, אני 4-3. אז תביא משהו אחר, אמרת ססה, בוא נלך על ססה. מה נראה לך? גימל, כאילו, מה אני פה? לא, אם היא לא הייתה אומרת, באמת מה נראה לך? דלת. אז לך על דלת. אז לך על דלת. ניר, תשמע לי, בינינו, גברים. לך על דלת. הנה הוא מפיל אותי ביג טיים. או שלא. אין פרסים, אין פרסים. כבר חלקתם מעיל, אז כאילו. מי שינצח יקבל עוד משולש פיצה. של פיצה דונטלו, הפיצה הטובה בתל אביב. טוב, זה הזמן. הוא בישראל בכלל. חולצה? אני אומרת, סטרבי. נהפקה. הוא יקבל, כן. אתה בתכלס חבר שלי יותר זמן? כמה זמן אתה מכיר את ניר? יום. אוקיי, ואותי. וואו, מיליון שנה. 10 שנים? אה, סליחה, אתם כאילו ב... אנחנו יצאנו תקופה. יש לנו ילד משותף. לא, אמיתי. לא, אנחנו שרנו ביחד ברדיו. שרנו ביחד, בוא נגיד את זה ככה. הייתנו תוכנית רדיו. אנחנו בעינת צרוף. הייתנו תוכנית רדיו. אבל יצאתם ביחד? לא, לא, לא. לא הסתדר, לא יצא. היא לא רצתה. בוא נגיד את זה. לא, סתם, לא, חלילה. לא היה לנו, לא היה לנו. אנחנו עבדנו ביחד. שבו שנינו היינו רווקים, זה לא קרה. זה לא קרה. אבל לך תדע מה יקרה בברלין. זה הזמן להגיד שלום לצופה שלנו, יוסף סווייד. יוסף סווייד, אם אתה רואה אותנו, מה שעה בברלין? הוא לא בברלין, הוא ממש כאן. הוא גם בא לארץ. הוא ממש במרחק של שעה נסיעה מהבית. כותבים שאת יפה. כן. תודה, אמא שלי כותבת את זה? לא, אמא שלי. אוקיי. כותבת את זה. אה, זה אתה יפה. לא, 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 לא. זה ניר יפה. ארי, ארי קורת. מה התשובה שלכם? שמה המקורי שלו, זמרת אשתר. תאיר שביט, מירה שאול, אסתר ביטון או שרית שאשא, את אומרת ג', אתה אומר? דלת. והתשובה הנכונה היא, אתה מוביל כרגע בחצי נקודה. וזו שאלה אחרונה. יא! גבירותיי ורבותיי, מהפך הפלתי אותך. אתה עוד הפועל חיפה! אבל למה חצי נקודה? בגלל החביתית. הובלת בחצי נקודה. בגלל החביתית, היא הייתה חצי נקודה. התשובה הייתה חמיתה, אבל אתה אמרת חביתית. נכון. ואנחנו יכולים לעשות ככה כי זו תוכנית, וככה כי זו תוכנית. זה פחות אור. אני מחזיר לך את הפלאפון שלך. ואני הולכת לסדר את זה, זה נורא מפריע לי שאנחנו רוצים לא עכשיו את הברגן. כך, זה אייפון 5. גם זה. יפה. כן, אבל אצלי מגיבים, לא רק שחר. לפני שאנחנו הולכים לפינה האחרונה, אני חייב מילה על מחוברים, שנייה. אוקיי. את היית לפני שנה? וואי, עבר מלא זמן, לא. 3 שנים? עבר היום, לפני 3 שנים, הייתה הפרימיירה שלי. ואת לא באובססיה על הדבר. קיבלתי תזכורת בפייסבוק. אז לפני 3 שנים את היית, ואתה היית לפני? שנתיים, אם כך. שנתיים. לא, אבל זה כאילו מתי הסתיימה העונה? נכון, זה שנתיים, זה פחות. שנתיים ושנה. הייתה שנה וחצי. אוקיי. ומה, איפה זה עומד? זאת אומרת, מבחינת, עוד יש תגובות על מחוברים? אנחנו מצלמים. לא, אני מניח שסיימתם. עוד אומרים, מחוברים, מחוברים, מחוברים. הגדולה של מחוברים, סליחה שאני מתפרצת, אתה תסכים איתי, אני מאמינה. יש לך דברים מאוד מוזרים על הקירות. פר ירוק. פה זה בעיה של מכבי חיפה. פרפרים ירוקים? אבל למה הוא ירוק? אוקיי. כי זה מכבי חיפה. אז אני יכולה להגיד על מחוברים שאחד הדברים הכי יפים בתוכנית הזאת ובפורמט הזה זה שלא אנשים לא יגידו, איך אהבתי אותך במחוברים. זה קודם כל, או איך שיחקתי יפה במחוברים, אנשים שמשיחקים את הפורמט, כן. או אנשים שממשיכים איתך שיחה מהאמצע. כאילו שיחה שאתה ניהלת אי פעם מתישהו לפני 4 שנים, וזה עדיין משודר. ואז איך זה קורה, איך נכנסים? ואז כזה, שתדעי שזה ממש לא בסדר שדיברת לאבא שלך. ואני עכשיו, זה תמיד נכון, זה תמיד אקטואלי. כן, כי גם אתמול. כן, אבל אני כזה... אוקיי, אבל כן, גם לך זה קורה? אני מסכים איתך רק על ה... על השיחקת? על הצד השני, לא. על בית. לא אומרים לך שאיך שיחקת? לא, לא, הוא מסכים איתך כי גם הוא מדבר לא יפה לאבא שלך. וזה מדהים. שתדע שזה בלתי נסלח. פעם, כאילו. כאילו ב-90s. כן. שם קרה הכל. כן, נכון. את היית ילדה. כן, אני זוכרת הכל. את היית ילדה. יש איזה שיר. הוא באמת זמר. בימים שגם אבא שלך וגם הוא היו כוכבים. לא, אבא שלך, כאילו... כמו היום. בוא נעשה לו שתיקה, בוא נעשה לו שתיקה. האמת שאבא שלו אמר, משפט אחד יפה, אחד יפה. בכל הקריירה שלו, של, כן. לא, האמת שמשהו אחד אני לוקח ממה שהוא אמר. אוקיי. שאמר שאם אתה בא להתראיין, אז תדבר. אוקיי. זה נכון. שזה מאוד יפה, כי לפעמים... זה מה שהוא אמר לך? לא, על זה אני לא מדבר. תדגיש את התגובה רק אם אפשר. מה? הצעת פה תגובה עכשיו, אנחנו רוצים שהיא תהיה מודגשת. יש סוף סוף תגובה. בחור בשם יוסף, אני לא יודע אם זה יוסף, או איך אפשר לקרוא את זה, יוסף סווייד,
קודם, אני לא כאן, אני שם רוח רפאים פייסבוקית. בהתלהבות שלי, כאילו, הבן אדם, אני איתו עוד מעט 3 שנים, ההתלהבות מלראות את התמונה שלו. מה, בכנסייה? זה בכנסייה. מדהים, עם כיפה על הראש. כן, תמיד. זה מדהים. תמיד הוא מקפיד על זה, יש לנו גם באוטו תמיד בתחתונה. איזה איש חמוד ושחקן מבריק, מצוין. הוא גם איש מאוד מצחיק. אני יודע. אתה מכיר אותו? אולי בפנים. כדאי, פעם בא תזמין אותו, הוא יבוא, הוא עכשיו תקופה בארץ. הוא יבוא, הוא יגיד כן? הוא הכי יגיד כן. די את אויבך. כן, כן, כזה. אני חושב שזה בדיוק אוהב. אוהב של התוכנית. לא, כאילו אתה... הוא היה הרבה יותר זורם ממני דרך אגב. למה? אתה הכי זורם ממני בעולם, זה הטרדה מינית. אוקיי, נכון. הולכים לפינה האחרונה, וזו פינה מבריקה בעיניי, נקראת מה קונים. אנחנו מתקשרים עכשיו לבן אדם שפרסם הודעה ביד 2, הוא מוכר איזשהו מוצר. אוי, איזה כיף. ואתם צריכים לשאלות של כן ולא, לנחש מה המוצר שהוא מוכר. מלק. יש פורמט מגניב מזה? לא. לא. האמת שזה תוכנית שלמה, עוד פעם, יש פה את הצופים. הנה, עם מי אנחנו מדברים? הצופים גם, אתם מוזמנים לנחש מה המוצר שהבן אדם, או הבת אדם. אמא ויוסף, בבקשה, תעזרו לי. מוכרים. בוא נראה, אם אתם יודעים. כן, מתקשרים למי? ספיר. והיא מוכרת, עוד מעט גם נדע מה היא מוכרת. רגע, אנחנו שאלו שקל. הוא גם אחלה שחקן, כותבים. נכון. מעבר לזה שהוא איש מצחיק. תודה רבה. והוא חתיך, איך לא אמרנו שהוא חתיך? תודה רבה. תודה. רק שנייה בבקשה, ספיר, מה שלומך? מדבר ארז קליימן מהתוכנית המרפסת, את בשידור חי בדף הפייסבוק שלי, מה קורה? בסדר. אנחנו מפריעים? זה נשמע כאילו אנחנו... מאוד נחמדה. מאוד נחמדה. לא, בכלל. איפה את נמצאת? בבית. בבית, איפה הבית? בכפר שלם. זה נשמע כאילו המצאת את זה. כפר שלם. כפר שלם. לא, כפר שלם בתל אביב. כן, כן, אנחנו מבינים. היא בתל אביב, אבל כפר שלם מאזין לשיחה הזאת. תגידי, לאחר משחק המינים הבאמת פושר הזה, אנחנו רוצים להכיר לך שני חברים מצחיקים וחמודים. נמצאת כאן עדי שילון וניר פרידמן. נירו. נירו המקורי, האמת. נכון, איך אתה יודע? נירו האורגינל. ודאי, אני יודע הכל, אחי, מה זאת אומרת? עשיתי תחקיר. יש נירו אחד שמסתובב. לא לבוז, לא לבוז, לא לבוז. כן, אבל יש... כולכם התחלתם, אוקיי, היי ספיר. ספיר, ספיר, את מוכרת איזשהו משהו, מוצר נגיד, לא יודע אם זה בדיוק מוצר, את מוכרת משהו בפייסבוק, ואנחנו רוצים לנחש בשאלות של כן ולא בלבד, את עונה כן או לא. אם נצטרך גם רמז נבקש, אם נצטרך רמז נבקש, עדי שילון, 2.5 דקות? שתי דקות, אלא אם כן נצטרך יותר, שאלות, כן ולא. אפשר לאכול את זה? כן. מדהים, איך ישר? אוקיי, זה מתוק? ישר אוכל. נחשו גם אתם, אפשר לאכול את זה, מה זה? אני לא שומעת מה היא אומרת, שוב אני מרימה את השיער. אני יכול לנחש פה? יש לך שני ניחושים, סך הכל. זה גדל אצלך בגינה? לא. אולי זה כבש. חשבתי שאת... חשבת שזה פטריות או משהו כזה, כי גם את זה, אוקיי, היא לא מוכרת את זה ביד 2. אוקיי, פחות. רגע, זה מתוק? כן. מתוק? זה משהו ש... זה מתוק, כן? כן, כן. אתה יודע מה זה? אתה לא יודע מה זה. אני יודע. זה משהו שמייצרים בארץ? שמה זה? שמייצרים את זה בארץ? זה מתוק? כן. את מייצרת את זה? זה שינוי, זה משהו ששינה את הצורה שלו, שהוא היה פעם משהו אחד ואז הפכת את זה למשהו אחר? כן, אפשר להגיד. אם אתם יודעים. בישלת את זה? אם אתם יודעים בבית מה זה. בישלת? לא. אפית. מה אנשים מוכרים שהם אופים בזה? זה משהו שגם אפשר לשתות? מעניין. לא. שאלה מעניינת. זה משהו שאוכלים? זה מתוק, לא ממש מתוק לפי התגובות פה. זה לא ממש מתוק, נכון, ספיר? וואי, שמי, יש לך שאלות טובות. תודה, זה המקצוע שלי. אני מתה מרעב. זה גם, רגע, זה מלוח גם? קצת. זה קצת מתוק וקצת מלוח. קצת מתוק, קצת מלוח, אוכל. רגע, זה חטיף? לא. 20 שניות. לא רק בני אדם אוכלים את זה? יש גם כאילו, גם חיות אוכלות את זה? גם מה? חיות אוכלות את זה? לא. אני, בוא ניתן פה איזשהו רמז, נעזור להם. לא, הזמן, מה זה זמן בתוכנית כזאת? אנחנו רוצים איזשהו רמז, אבל לא עבה מדי. אוקיי, אני לשה את זה ופותחת את זה. לשים ופותחים. קוקי דו! מה זה הנאם דו הזה של מאכלים שרק את מכירה? לא? זה גם אני אפשר לעשות אסוציאציה ראשונה. הוא ישר חשב בקוקי דו. אם אתם בבית, יש לכם כיוון, תשאלו שאלות, או אם בא לכם לנחש, זה מתוק מלוח, אוכלים את זה, לשים את זה. לשים ופותחים, בורקס? לא.
לא. אומר פה ניר פרידמן בורקס? מה, היא מוכרת בורקס בפייסבוק? למה לא? סליחה. אני הייתי מוכר בורקס בפייסבוק. רגע. האם זה קשור בבצק? כן, היא אמרה. האם את מטפיחה את זה? האם מה? האם את מטפיחה את זה? האם את מטפיחה? מנפחת את זה. כן, כן. מנפחים את זה, וואו. זה בצק שתופח, זה משהו שאפשר לאכול. זה לא הוגה, כי זה לא תופח. זה לא חלה. זאת חלה? זה מלוח. ניחוש ראשון שלך. סליחה, לא, אז אני לא רוצה. את עוד לא רוצה לך. זה אוכל חגיגי? שאוכלים ביום שישי? אפשר להגיד, חגיגי תלוי למי. זאת פחממה, מן הסתם. אולי חלה לשבת. זה מה שאמרתי. חלות. בפייסבוק. מי מוכר חלות בפייסבוק? וואו, אם מי מוכר חלות בפייסבוק, אני מיד מציעה לחברות. אבל זה לא חלות. אוקיי, אז אמרת שזה קצת זה. זה קשור לחג מסוים? לא. כל השנה אפשר לאכול את זה. כן. אוכלים את זה כל השנה. אוקיי, עוד רמז? אני אתן איזשהו רמז. זה כנראה ג'חנון. אתם רוצים לאמר, לנחש, להגיד, לקחת את זה כאימור? היא לאשה את זה ופותחת את זה. השאלה היא... תשמעי, אני וניר פה מחליפים הבתים. מחליפים הבתים. הנה, כותבים, אייל גביזון כותב. אייל גביזון שואל האם זה ג'חנון? אבל היא אמרה, היא לא הופעה את זה. ג'חנון, מה הפעולה שעושים? שמים את זה בתנור, הרי זאת אפייה. את לא יודעת? אני אומרת, זאת אפייה, היא אמרה שהיא לא הופעה. איך את לא יודעת איך עושים ג'חנון? כי אצלנו בעדה. זה פשוט... אצלם זה זטר. פשוט הולכים לצומת וקונים. מה את אומרת? למה את צועקת עלינו, ספיר? אני אומרת שאת צודקת. שאני צודקת? שמדובר בסופו של דבר בג'חנון, חזרות וחברים. וגם יעל גביזון ניחש. ואתה, אבל רק בגלל, סליחה, הייתה פה הטעיה, שוב עם החצי נקודה. אני אגיד לך איך הבא. היא אמרה שהיא לא הופעה. ספר לי איך הבא, תניר. זה אני בסוף אמרת, נכון? נכון, אני לא הופעה את זה בסוף. וגם למה לא טוב? למה לא הזמנת לפה ג'חנון? מה אתה מבין? סליחה. איזה יופי. הנה, ספיר נשאר חזום, דף הפייסבוק שלך. רק בוא נעשה סדר. קודם כל. את אומרת לנו בעצם שאת מוכרת ג'חנון. ולא לחכות עד יום שישי, אפשר כבר עכשיו לשריין קילו. קילו בגוף, קילו בתחת. ב-50 שקלים. שריינתי מרגע זה. לא אפוי, קמח נקי. כנסו לדף הפייסבוק, יש לך איזה מחיר לצופה מרפסת, ספיר? בוא נשווה. וואו, חבל שאין לנו צופים. עם מרגרינה או חמאה. אם היו צופים, הם היו קונים. יד על הלב, אבל זה טעים. יואו, לא, לא, אין דברים. יש לי עוד שאלה, את יכולה לעשות כזה מקוסמין? מה אני יכולה לעשות? מקמח קוסמין? לא, עדיין לזה. אבל זה בטח יצא ממש מהלוח. לא, שמעתי שעושים... תאמיני לי שזה שווה את הקלוריות. אני בטוחה שזה שווה. טוב. קניתי. בסדר, אוקיי. אז נגיד לך, ספיר, תודה על השיחה הזאת, ואם מישהו רוצה שיכנס לדף הפייסבוק שלך. מתקתקת. או, יפה. יש פה כמה כיוונים. כנסו למתקתקת בפייסבוק ותקנו, ריחשו לכם ג'חנון ושאר מאפים לא בריאים. אתה לא שותה את הבירה שלך? אני שותה, אתה רוצה עוד בירה? אנחנו בסוף התוכנית, זה כבר יהיה עם הפיצה. מה זה משנה, סוף התוכנית. אז נגיד, ממשיכה פשוט לדבר, למכור פה עוד מוצרים, יש לי גם מיקרוגל. כן, תודה לך על השיחה הזאת. תודה, ספיר. ערב מצוין. הנה, ניתקנו. אישה שעושה ג'חנון לא יכולה להיות אישה רעה. ברור. זה טוב לב. בכלל, כל מי שעובד עם בצק, עם פחממות. בגלל זה כאילו שאלתי אם את עושה. אתם באמת לא יודעים מה זה קוקי דו? זה הבצק עוגיות שאוכלים אותו ככה כבצק. זה דבר מאוד טעים. בלי שיהיה כזה מוכן? יש לך את זה בכמה צבעים גם, לא? זה כיף, זה ממש טעים. נכון, יש את זה בכמה. נשמע כמו אחלה הרעלת קיבה. ממש. או סתם קלקול כבה אפילו. לא, זה לצערי זה לא עושה שום, חוץ מבאמת לעלות כמה קילוגרמים בעת האכילה ממש, זה לא עושה שום. אני צריך לבדוק את זה. וקצת זה עושה גזים. יכול להיות. נגיד תודה, בוא נודה. הייתי חייב להגיד את זה. בוא. Out of context, סתם. זה לא היה. מרגיש לי שאפשר לשלב פה גם אחרי התוכנית. ונהיה חבר'ה, בוא נהיה חבר'ה, יש לי בית ריק. אנחנו חבר'ה פה מלא זמן. יש לי בית ריק. בכיף, נכון. תשארו לישון פה, אתם גם. וואי, תמיד דופקים לך סתם בדלת. באים יחפים עם חלב. עכשיו יש לנו את הקוד ללמטה. נכון. הקוד למטה הוא... זה ממש קשה. הכל שחור. כולם יודעים איפה אתה גר. לא, אף אחד לא יודע איפה אני גם. אמרנו, ילדנו חמש. נתנו כתובת שגויה, ואחרי זה עופר התקשר אליהם ותיקן את הכתובת. אנחנו לא ילדים בהפקה. אני יכול להגיד רגע את ה... אחרי שנסגור שידור. ואז לחתוך את זה? נגיד עכשיו ממש קיים בשידור חי, לילה טוב, ותודה רבה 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 לניר פרידמן ועדי שילון!
שהגיעו הערב למרפסת, תודה רבה לכם שהייתם, צפיתם והגבתם ושיתפתם. אתם יכולים להמשיך לשתף, יש לנו עוד כרטיסים לסטנדאפ לחלק לכם. יש אורח שהוא לא באמת בא. נגיד תודה לעורך. נגיד תודה לעורך, לנדב פרישמן, ונגיד תודה להפקה של Keep It Live. נדב פרישמן. אופר רבין הפיק, וטל גרודר מביא לשידור ומביים. תודה רבה לך, תודה רבה לכלב טורו, ולכם שהייתם, שיהיה לכם אמצש טוב. אמצש. אמצש, זה נחמד. אנחנו נהיה פה שבוע הבא ב9:30 עם עוד אורחים שיסכימו לבוא בחינם. אולי נבוא אנחנו עוד פעם. נכון, ויוסף. מבחינתי, שלושתכם פה, עם יוסף. אולי גם שחר תבוא. יוסף, יוסף. יוסף. עד שבוע הבא תלמד. יוסף שנעשה דאבל דייט. כן, זה יהיה כיף ממש. המרפסת פלוס, כן, המרפסת פלוס. עם יוסף. יוסף. סווייד, זהו, תודה, לילה טוב. תודה, אנחנו מרפסת. תודה. מעל הציפיות, באמת.